היי חברים, כאן אני ג'ני מבלוג הכושר וואו יור באדי. קיץ כבר כאן, וחשבתי על אתגר חדש לקיץ, כדי שנצליח לחטב את הישבן ואת הבטן, וגם את כל הגוף במהירות, ביעילות. עם משקל הגוף אנחנו עושים עכשיו, אתם מצטרפים אליי, כל ההסברים בסוף, יוצאים לדרך. התרגיל הראשון זה ג'אמפ בקביצה, אנחנו נבצע 20 חזרות. אוקיי? אנחנו עומדים עם 90 מעלות, בין המפרקים, ומבצעים החלפת רגליים בקפיצה. פה חשוב מאוד לאסוף את הבטן, אבל אני אסביר את כל התרגילים אחר כך. 1, 2, 3, 4, 5. עוד 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. שלוש, שתיים, ואחד. אחד מאחורינו. ועכשיו אנחנו עושים לג קיקס ממנח של הקרב. ידיים מאחורי הגוף, פותחים את הכתפיים, דוחפים את הידיים לתוך הקרקע, כפות הרגליים מקבילות. אני דוחפת רגל אחת לתוך הקרקע, ורגל שנייה גם תחת למעלה. ואני מחליפה בין הרגליים. אני מנסה להימתח עם הרגל העליונה עד לתקרה. אני מוודאה שהאגן שלי מאוזן. שני עצמות האגן עולות באותו גובה. וספירה לאחור. 10, 9, 8. ממש אנחנו נכווץ ונשחט את הישבן חזק של הרגל הדוחפת. תרגיל שלישי, בטן, אנחנו נכנסים למנח של פלנק, עומדים על המרפיקים, ופה מרפיקים, ידיים מקבילות, זו לזו, אני דוחפת את המרפיקים לתוך הקרקע, ומותחת את המרפיקים לתוך הגוף, מיישרת את הרגליים ונועלת אותם מיד. לספירה של 10 סטטי, 1, 2, 3. פה אני ממש דוחפת את העקיבים אחורה ומטה ואוספת את הבטן, כמו עולם, כמו קפיץ. 9 ו-10, נשארת. ועכשיו אני מותחת את המותניים מצד לצד. כמה? 10, 5. נותנת למותניים קצת לרדת ושוב עולה. נשארת. 10 ברכיים למרפיקים באלכסון, 1. מותחת ברך למרפק באלכסון, וישר ממקמת את הרגל חזרה, נועלת אותה. נשיפה, נשיפה. ו-10, ולא סיימנו. ועכשיו אנחנו מתקדמים 5 צעדים קדימה, על המרפקים. דמיינו שהרגליים לא עובדות בכלל, הכל בזכות הבטן. ונמתח את הגב קלות. ואנחנו מוכנים. עכשיו, קצת להתאושש עם הנשימות, קצת נשיפות. עוד סייקל כזה של נשימה ונשיפה. ואנחנו מוכנים לסט הבא. למי שקשה לעשות לאנג'ים עם קפיצה, יכול לעשות את זה בסטפס. אז אנחנו מתחילים, ממקמים את כף הרגל, שהמשקל לא על העקב, לא על האצבעות, רגל השנייה גם. אני מוודא שהאגן שלי מאוזן, טוסיק פה מקובץ, וכף הרגל, העקב, מסתכל למעלה, לא פונה הצידה. ועכשיו, אני מוודא שגב שלי ישר, אני מחזקת את הבטן שלי, עושה אקטיביישן באמצעות המרפקים, כאילו ספגתי פה אגרוף. מורידה את הברך ל-90 מעלות, מכווצת ישבן, דוחפת את הרגל ומחליפה. מבט קדימה.
לקיקס. כתפיים מאחורי, חזה פתוח, בטן בפנים, אותו דבר, כמו שספקתי אגרוף, ודוחפת רגל, ממש פה לפני שאני מתחילה, אני קצת מכווצת לטוסיקים בשביל להפעיל יותר את השריר. זה גם עובד נפלא על הבטן, וגם על הידיים. אנחנו דוחפים את הידיים ומותחים את האגן למעלה. מקפצים ישבן של הרגל הדורכת, הדוחפת. עשר, ראש הספירה לאחור. נשיפה שאני עולה עם הרגל. בכל המעברים אנחנו עושים יפה, בפלואו. שוב, אם מכירת את המרפיקים, דוחפת אותם, כתפיים אחורה. פה, דוחפת ולוקחת פנימה. ישר בטן בפנים, כאילו ספקתי אגרוף, מיישרת את הרגל, וסטטי. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אני כאילו ממש מתכווצת מבפנים. שוב, להתכווץ מבפנים, לנעול רגליים ולכווץ ישבן. אחד. ישבן למעלה, לשמור על גב מקביל לרצפה. כמובן שאם קשה לכם לעשות את כל החזרות המלאות יחד איתי, תעשו מה שאתם יכולים. סט שלישי, זה הופך להיות ממש ממש מעניין. שוב, רגל קדימה, רגל שנייה אחורה, מוודאים שיש משקל על העקב, המשקל פה, על האצבעות, ישבן מכווץ, העקב מסתכל בדיוק למעלה. בטן, ספגנו אגרוף וחיזקנו. פה אני ממש דוחפת את הרצפה וגב ישר. עשר, ספירה לאחור. תשע, שמונה, שבע, שש. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. זה מה שיש לי להגיד על זה. ידיים, לדחוף, אחרי זה לפתוח כתפיים אחורה ומטה. פלנק, מרפיקים, רגליים ישר לנעול ולהתכווץ מבפנים. עשר, תשע, שמונה, שבע, לכווץ זנב, לנעול, ארבע ראשי, לדחוף את העקבים אחורה. ומותניים. אני דוחפת מרפקים, קדימה והולכת אחורה. יאללה, סט רביעי. פעם אחרונה, מי איתי? זה ממש למתקדמים.
שמיש. ויוצאים. ניתן את זה, נסיים את זה בטוב. ניתן עבודה יפה. שימו לב שהמרפקים ממש עוזרים לעבוד על הבטן. בכלל, כל התרגילים האלה עובדים יפה מאוד על הבטן. גם פה. בטן תחתונה, שלום לך. ממש, אני כאילו מנסה להפריד בין כפות הרגליים. 10. אחרון. עבודה על כל הגוף, שריפת שומנים, כוח, חיזוק, גוף יפה, חטוב וסקסי. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מותניים מצד לצד. דמיינו שאתם מקיפים איזה טיוב מלמעלה. לא לשקוע עם הטוסיק למטה, בשום פנים ואופן. ושוב, אני מחזקת מרפקים ומחזירה הרגל נעולה. הסייקל הנשימות האלה ממש עוזר להוריד את הדופק ולהתאושש הרבה יותר מהר. תשתמשו בזה, זה גם סוג של מתנה. אז אתם רוצים לדעת איך עושים את כל התרגילים האלה, נכון? כן. אז אני מסבירה. כמו שכבר ככה הצלחתם להבין מההסברים תוך כדי האימון, פה אנחנו צריכים לוודא שאנחנו לא קורסים עם הברך קדימה, וזה הדבר הכי חשוב. בלאנג' אז אנחנו מוודאים שאנחנו עומדים בפיסוק מתאים שבו אנחנו נוריד את הברך ואנחנו נוודא שפה יש 90 מעלות, פה 90 מעלות, okay, ואנחנו לא כאן. עכשיו, מכאן אני ממש עם המרפקים גורמת לבטן להיות בפנים, כאילו בכל רגע נתון אני הולכת לספוג לקרוב, אז זה נקרא core activation. פה, ברגל השנייה אני ממש מוודא שהכיף שלי מסתכל למעלה ולא הצידה, כי אם הוא מסתכל הצידה הברך צריכה להיות תמיד מול הקרסול, מול הכף הרגל. אז פה אני מקבצת את הישבן וממש דוחפת את הרגליים ופה עליתי בצורה הזאת. אז זה ממש למי שמתחיל, הוא יעשה את זה, ירד למטה וידחוף את הרגליים ויעלה עם גב ישר, ירד למטה ויעלה. למי שיותר מתקדם, כבר עבר את המתחילים, הוא עומד על כפות הרגליים מגבילות, שולח, עושה core activation, שולח רגל קדימה ב-90 מעלות, מיד מקבץ את הישבן, מוביל את הברך למטה, לוחץ על האצבעות, מקבץ ישבן ומחזיר את העקב האחורי למקום. אופציה שלישית למתקדמים, מי ששולט בפרונט לנג'ים, הוא עושה את זה עם החלפה. אני מוודא שהבטן הגב שלי ממש דחוס ומחוזק, דוחפת רגליים וישר נכנסת עם קיבוץ ברגל האחורית. נשיפה לנחיתה. אז כל האופציות בפניכם. את
תרגיל של קרפקיקס, תרגיל מדהים לכל הגוף, לבטן ולישביים. כל מה שאנחנו רוצים, חטוב, מוצק והכל. אז, ידיים דוחפים, אחרי זה פתוח, רגל לוחצים, מותחים רגל למעלה, לוקחים נשימה, ממש פה עושים כאילו קצת סקוויז בישבן בשביל להפעיל את השריר, דוחפת רגל ונמתחת למעלה, מוודא שהגן מאוזן, לא קורס. מורידה, פה ספק לי גרוף, ורגל שנייה. כמובן אני עושה מעברים יפים דרך הפלואו. תרגיל אחרון, פלנק, עשינו לנו קומבו, מרפיקים, מגבילים. לא ככה, ככה לפרוס גם אצבעות. אני לוחצת מרפיקים, כתפיים אחורה, ממש לוחצת לתוך הקרקע וגם לוקחת לתוך הבטן. עכשיו, ממש אספתי בטן, הלכתי עם הרגל אחורה, נעלתי את הטוסיקים, את הארבע ראשי ואת הבטן. ופה אני מבלה בפלנק לספירה של 10, פלנק סטטי. אז כל הזמן אנחנו כאילו רוצים להתכווץ פנימה. אחר כך דמיינו שאני פה מעל משהו, ואז אני גולשת הצידה ושוב עולה, אוקיי? תוודאו שאתם לא שוקים עם הגב התחתון. מוב שלישי, מתייצבת, נועלת רגל אחת, מושכת ברך לחזה, נועלת את הרגל, מחזקת, ושוב מוודא שהגן מאוזן, מחזירה רגל. ודבר אחרון, מניחה יד, ואני מושכת אותה כאילו פנימה. וככה מתקדמת. פה אני דוחפת את המרפק קדימה ומתרחקת. גם אותו דבר. בטן בפנים, גב ישר. זהו חברים. אני מאוד מאוד נהניתי, כמו שאתם רואים, זה גם שורף שומנים, גם עבודה אירובית מדהימה. עובדים בזמן קצר, עובדים בצורה יעילה ביותר. תנסו את הקומבו הזה לפחות 3 פעמים בשבוע ודפקו לי איך היה. אם קשה לכם לעשות 20 חזרות ברצף, תתחילו עם 5, עם 10, 12, 15, עד שתתחזקו. ואם יש לכם שאלות, תשאלו אותי, כתבו לי, דברו איתי, ואני אעזור לכם לבנות תוכנית אימונים אישית, מתאימה למטרות שלכם, שתקדם אתכם בצורה הכי מהירה והכי יעילה, בצורה בריאה וכיפית לגוף שרציתם. אוהבת אתכם הרבה. ביי חברים.